היי, חברים, שלום לכולם. 35XXH שלי לא הופיע בסרטון שלי הרבה זמן, ולא נטשתי אותו. עשינו גם מדבקת כאב של 35XXH בגיליון האחרון. מאוחר יותר גיליתי שמדבקת הכאב הפכה פחות ופחות יפה. ביליתי הרבה כסף כדי לתת לו ניתוח קוסמטי ולפתוח אותו לכולם לראות. כולם חושבים שזה נראה טוב אחרי שינוי הצבע הזה, אז אני אחר אותו במתח. בואו נשתמש בסיגריה האואזי שלנו קודם. לשקול את זה. בדוק אם זה הפך להיות כבד יותר בגלל ריסוס צבע. אני זוכר שזה היה 187 גרם כשלא ריססתי צבע לפני כן. מדוע קיבלת שפריץ וירדת במשקל? רק 186.9. בואו נסתכל על זה פשוט. זהו זה. גם מרסס צבע. התכנית שלו. ואז הוספתי לזה כמה מהרעיונות שלי. קצת כמו שאתה מתקין בית. מצא מעצב. ואז נתת כמה הצעות בעצמך. אולי המצב חושב שהצעתם הרבה הצעות. אבל קשה לומר. זה היה במקור התאמת צבעים של ג'נגוי. ביקשתי ממנו להוסיף לזה אלמנט לבן קטן בעצמי. ואז היה קצת מרדני אחרי זה. אני רוצה לעצב לוגו. אבל אין לוגו מוכן במוח. אני צריך להשתמש בלוגו המתג הזה מאחוריו. זה יכול להיחשב כשילוב של האח ג'ו ונינטנדו. מבחינת התאמת צבע. במקור הוא התכונן. זה שילוב נפרד של סגול ואדום. אני צריך לתת לו. הוסף לזה מעט אלמנט לבן. ואז בלוגו הלבן. בחרתי בהתנודדות הזו. אולי זה פשוט הופך את המכונה הזו לבלתי שגרתית. אבל אני חושב שהוא. הסגול המט ממש יפה. אני פשוט לא יודע את מפתח הצלב האם מפתח פונקציה זה יתקע. בואו נתחיל את המשחק וננסה אותו. אין שום בעיה עם המפתח. אז עכשיו אני אגיד לך עוד אחד. בואו לוותר על המחיר. זו הדרך לשנות את זה. זה 100 יואן יקר יותר מהמכונה הזו. מה איתי באופן אישי? אני חושב שזה פשוט לנסות. אחרי הכל, החברים שלי שלעיתים קרובות צופים בתכנית שלי. אני גם יודע שאני לא רק משחק עם כף היד. גם לשחק כמה טריקים. המכונה הזו היא רק סכימה. שים את זה כאן. הוצא את זה.